תכירו את דודי. גל, גל כהן. יש פה ים, תיזהר. תכירו אותו. אהלן, בוקר טוב. הוא יושב ראש העצים והבעננים, הוא יציג את עצמו. אהלן, בוקר טוב. קוראים לי דודי. דודינקה. יש ככה לראות אתכם, זה מגניב ויפה וכיף, כיף נורא שבאתם לבקר ולשמוע קצת על המקום שלנו. שומעים אותי כולם? סבבה? כן, אני נשוי לשרון, יש לנו שלושה ילדים גדולים, אנחנו כבר 30 שנה פה, באנו דרך עבודה. התפססנו פה עם החיים שלנו והיה לנו כיף נפלא, התקבלנו פה לחברות, צריך להספר על כל התהליך הזה. ואנחנו פה שלנו מנסים להתפרס את המקום על כל בניו. מצווה שלם בעצם חוגגת היום בשבוע, בינואר, 45 שנה, לפני 45. עלינו לקרקע פה בשנת 77. לפני זה היו פה גרעיני נחל שבעצם התמקמו במצוקי דרגות, אולי חלקכם מכירים. מצוקי דרגות, שם בעצם המדינה נתנה את החלקה הזאת לטובת הקמת יישוב. הגיעו לשם 4-5 משפחות, ככה תהליך של 3-4 שנים. משפחות שעזבו וראו שהם לא יכולים לקיים את המקום הזה, כי המדבר למעלה הוא קשוח, מה שנקרא. הגידולים, כל הגידולי שדה שבוטלו היו פה למטה. תנובה שהגיעה לא רצה לעלות עם המסעית הזה, הם היו צריכים לרדת עם טרקטורים לקחת, לחם אותו דבר. זה היה קשוח מאוד לחיות במקום הזה, אבל הם חיו, חיו טוב, חיו בסדר, חבר'ה צעירים כאלה. ואז ב-77 ירדו לפה בעצם למקום הקבע, ולכן אנחנו סופרים משם את היום הולדת שלנו, אנחנו בני 45. רק שתבינו כאילו... איפה זה ירדו? איפה הייתם קודם? הנה, מצוקי דרוגות, רואה את הסצנה? אה, שם הייתם למעלה? כן. כדאי לכם לעלות עם האופנועים, זה משהו מדהים, מדהים, מספיק, חבל. לא לקח אותנו לשם. אנחנו, רק שתבינו, כאילו האדם הכי מבוגר שלנו פה בן 65, אז זה לא, זה אנשים צעירים, אנחנו רובנו פה, רובנו צעירים. כיום יש במצפה שלם כ-200 אנשים, תושבים וחברי קיבוץ שהם העוגן של המקום הזה. והתושבים, אנחנו מנסים כמה שיותר לקבל לתוכנו תושבים, להגביל את המקום הזה מבחינת אוכלוסייה. יש לנו פה גני ילדים, יש לנו פה... אוי! נפל על האופנות. זה ניסוי כלים, זה משהו... ביסודי, מכיתה גן חובה, עד כיתה ו' בקליה, בקיבוץ קליה, ומזין עד י"ב, חטיבת ביניים בעין גדי. אנחנו מתפרנסים, יש לנו כרגע 1,000 דונם, אולי באתם מירושלים, נכון? כן. 1,000 דונם מהקדרון ודרומה, 1,000 דונם של תמרים. יש לנו תמרים משובחים ביותר, באמת אני אומר, כי אולי אני קצת מכור, אבל... אבל של קליה יותר טוב. מה ג'הור? בצבוי. יד קליה, יחסו אותנו על הגן. ואז יש לנו 1,000 דונם, שבעצם חלק מזה אנחנו מתפרנסים. עד לא מזמן היה לנו את מפעל אהבה, מפעל קוסמטיקה. מה, אין אותו? ים המלח. עשינו אקזיט, זה המפעל שלנו, נכון. לא רק שלנו, אלא יחד עם גאון החזקות, בוטי, היה שם תמדה, היה שם איזה מיקס כזה, מכרנו אותה לחברה, עשינו איזשהו אקזיט, מכרנו אותה לסינית, היום אנחנו רק עובדים בה, יש משהו כ-15 אנשים בערך שעובדים בחברה.
לנו פה חינוך, בתי ילדים, זה גם חבר'ה עובדים, לא, חצר עובדים, יש אנשים שעובדים בשוק הפתוח, אם זה מתכנתים, אם זה אנשי שיווק, מורים בבית ספר, אלה העבודות שלנו. אנשים גם עושים עבודות פרטיות. אנחנו נמצאים בעצם במדבר יהודה. המדבר שלנו, בעיניים שלי, כן, מאוד מאוד יפה ומקסים לטייל בו, בטח בטח בתקופה הזאת של השנה. אנחנו יושבים על גבעה כזאת, שמצפון לנו פה עובר נחל דרג'ה, נחל דרגה, הוא נחל מאוד מטויל בהליכה ברגל עם חבלים כמובן, וזה זה לא לכל אחד. ומצפון לנו ממש פה רואים את הכניסה הזאת לנחל חטטון, שהוא גם נחל שזורם בחורף ולא תמיד. מעלינו פה מצפה מחבר. גם פה הליכה, מטויל מאוד, עד למעלה, את המחבר. איך הלכה מסכים? אנחנו בעבר התפרנסנו מהים, היה לנו פה חוף, שוב, כאילו אני לא אובייקטיבי לחלוטין, אבל אחד החופים היפים שהיו פה להרבה דעת מדריכי טיולים, חוף מינרל, לצערי הוא קרס לתוך בולען, כשאתם תיסעו דרומה, תפלו מבטכם רגע, יוסי, איפה יוסי? לא, הוא שם, הוא שם. לא חשוב, יש ממש בעלייה שם איזשהו בוטקה כזה, תיכנסו אולי עם האופנועים ותראו משם... אבל יש שם השער סגור תמיד. אז אחרי השער, יש מין עלייה קטנה הזה לאופנועים שלכם. עוד זה קרה לכם אחרי השיפוץ, לא? שיפוץ, זה נשאר. זה הכל קרה. כן. כל הכניסה, לא? בדיוק, בדיוק. עשינו שם חנות, החלטנו לעשות שם חנות, החלטנו לעשות שם מרכז מבקרים, החלטנו לעשות שם... פשוט הכל קרה. תעלו לשם, תראו את הקריסה הזאת שאני מדבר אליה. ופה אני רוצה לתת כמה מילים, אני לא אשמדע, אבל על הבולענים. לאורך הים, מאזור עין פשחה בעצם, ועד אזור סדום שאתם תגיעו, לאורך הקו הזה של הים, בעצם נפערים לנו בולענים, מה שנקרא, זה בורות. ואחד הסיבות המדעיות של זה, זה כמובן ההתייבשות של הים. עכשיו, ממה הים מתייבש? על ים המלח, גומרים אותו. בגדול... לא שמש. בגדול, זה שלא נכנס מים, זה מה שהורס לנו את הים בעצם. אם אני לא מאשים אף אחד. מה עם תעלת הימים? לא להאשים את הים. לא, אז בואו נגיד ככה שבעצם זה שלא נכנסים מים אלינו והמקור היחיד שיכול להיכנס מים ומים טובים זה דרך הים. יש לי, שכחתי פלקטה. יכול להיות. כי מה קורה בצד השני? בצד השני הירדנים יושבים גם על ים המלח, גם להם יש מפעלי ים המלח, גם להם יש מול קליה, יש להם תוצרת מלונות. חברים, מהמשובחים שיותר כדאי לכם, יש שם שכם מלונות מדהימה, מהממת על ים המלח, דברים מקסימים, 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 ויש להם כמה נחלים שיורדים לים. הבעיה בירדן, אין להם. אז הירמוק זה משהו שבא... חרנו להם אותו. כן. לא, גם הם לקחו את זה... לקחו בטח לקחו. לקחו איתן, מהירמוק. לכן יש להם פה עוד כמה נחלים שהם לא מחדירים לים המלח. זה בזבוז, הם פשוט מושכים את המים האלה אליהם, וזה המים המתוקים היחידים, כולל הירמוק כמובן, שיש להם. אני לא יודע באמת אם הם התחילו ל... התחילו בטיהור מים של מים סוף. אני לא יודע אם החליטו לעשות כזה דבר.
חלק, רגע, סליחה רגע, דודי. חלק מהבעיה, ים המלח הוא במליחות של כמה, יודעים? כמה? תנו אחוז. 37 אחוז. אנחנו הימה, זה נקרא אצלנו זה הימה, הרביעית בעולם במלח. השיא הוא 44. 44, חבר'ה, ים המלח הגדול ביותר בעולם נמצא איפה? נפאל. הימאליה. נפאל, כולכם קונים במכולת, מלח מזה, מנפאל, לך תאמין ששם יש את הים הכי ותיק. ים סוף וים התיכון, המליחות שלו היא 3%. הפערים האלה בין 3% ל-37, כשאתה מעביר מים חיים עם דגים ועצות ובעלי חיים וכו' וכו' וכו', תעביר אותם לים לפה, זה חלק מהזיהום, זה חלק מהשיקול, למה לא. יש עוד הרבה כל מיני כאלה מסביב, פוליטיים וכו', אבל הבעיה היא חלק, בוא נגיד, אלה אנשי המקצוע שנגד, זה לא לזהם את ים המלח. ואם מישהו שרחב עכשיו, והעין שלו, אודי, ויש לו עין איזה טובה, היה יכול לראות את הסנפרים של הקרישים פה בים. אלה באו משטויות. הלאה. אז אני אמשיך את יוסי שנייה אחת, בסדר? אז בעצם דיברנו על זה שהיה רעיון להחיות את הים על ידי תעלת הימים. תעלת הימים זה אומר להביא מים מאשקלון. מאשקלון, להביא את המים בתעלות ענק ובכניסה למדבר באזור ערד או משהו כזה, לעשות מנהרות ענק כאלה שכבר חצובות, דרך אגב, חצובות, ואז במפלים להוריד מים לים המלח מהים התיכון, ולא הייתה בעיה לקחת את המים של ים התיכון ואת ים המלח, לשים אותם ביחד, לא הייתה שום בעיה. זה תפס, הדבר הזה. אבל מה זה? הון תועפות. הון תועפות. זה עלה מיליארדים למדינת ישראל שאמרו לא מתאים. מה, מוביל לארצי היה חינם? גם עשו אותו. לא קשור, משהו אחר. לא קשור, אבל פה זה משהו אחר לחלוטין. פה זה, אתה יודע, לעשות ימה בשביל תיירות. זה לא בשביל שתייה, אתה מבין. תיירות גם כמו שתייה. גם לירדנים זה היה טוב. זה כבר נוסף. יכול להיות. תגיד לי, לא הלך, רגע, תן לי להשלים את זה, לא הלך. אמרו, רגע, מה פתאום, בוא נביא מים סוף. בוא נביא מים סוף. הרי קו, יש קו, אשדוד, אלעד כבר חלק ממנו בנוי. יש נחלים שעברו, דיברו עם הירדנים, הכל פיקס. באו הגיאולוגים, אמרו, רגע, בוא נבדוק את המים, לקחו את המים של ים סוף. לקחו את ים של ים המלח, שמו אותם ביחד, מה נהיה? מים מתוקים. סיד. קפיצ'וקה. סיד. מים לבנים. הגיאולוגים עומדים כיום על הרגליים האחוריות בשביל לא להכניס. ואז הם באו, אמרו להם, טוב, זה לא, מה כן? אמרו, רגע, אנחנו מטפילים מים מים התיכון, אנחנו מטפילים אותם. בואו ניקח רק את השאריות של המים, רק שאריות המים של ההתפלה שלנו. יש התפלה באזור חיפה. איכשהו לעשות מסוג של מוביל ארצי כזה, ולהביא אותם בעצם לירדן, ומשם לשפוך אותם לים המלח. זה רעיון שעוד עומד, ובגלל בעיות פוליטיות כאלה ואחרות, זה נעצר, שקטונתי להגיד מה הבעיות הפוליטיות, אין לי מושג. תגיד לי, מה עם השיטפונות שבאים, שיטפונות? נכנסים לים אצלנו. זהו משהו? זה עוזר במילימטר. כמה עם העיינות החמים והקרים? אבל כמה מתייבש הים בשנה? מטר בשנה, בגלל החום. יש פה 44 ו-50 מעלות בקיץ. זה המקום שבעצם יש ממש עידוי מטורף. זאת אחד. לא רק הם. אני מסכים איתך, אבל לא רק הם.
אני חייב להגיד, לא רק הם. זה העידוי, זה שלא נכנס מים מפעלי ים המלח. גם. אין איזה קרן בינלאומית להצלת ים המלח? לא, אבל יש קרן של מדינת ישראל, רק בעינינו היא לא שמה את הכסף במקום הזה. אתם תכף תראו איפה, עוד מעט אתם כשתעבור אתם תראו איפה היא שמה את הכסף. במקום שאתם הולכים אליו, שם המדינה שמה את הכסף. במלונות, שם המדינה שמה את הכסף. פה, אם אני מדבר קצת פוליטיקה, פה, לא. סליחה, שאלה, זה המקום הכי נמוך בעולם או יש אחד בארצות הברית יותר? לא, זה המקום הנמוך בעולם. זה? אברסט הכי נמוך. אז אם נגעת בזה, אנחנו נמצאים חוף... מינוס שלי בבנק יותר נמוך. החוף פה למטה, מינוס 423. מינוס, כבר גדל. מינוס, בדקתי, מינוס 423. זה פה. מה עומק הים? עומק הים? בהכי נמוך שלו בקרקע 500? מינוס, עוד מינוס 400 300 מטר עומק במקום העמוק 300 מטר היה עומק קצת יותר זה 370 אני מעגל ל-400 כדי שזה יהיה נחמד אז אומרים שזה בעצם הים הזה הוא לא, הוא נגמר אבל לא באמת הוא ייגמר כאילו עוד 300 שנה ייגמר לא, הוא יהיה שלולית, כאילו. הוא יהיה שלולית אם לא יעשו משהו בדבר הזה. אז זה בנושא הים, והתחלתי לדבר רגע על הבולענים, שלקח לנו את מינרל, אנחנו מנסים למצוא חלופות לדבר הזה. בינתיים מופעל על ידי יזם פרטי, בחור בשם ג'קי ואורית. הוא סקיפר ולקח סירות מנוע, פיברגלס, והוא עושה סיורים וטיולים בתוך הים מדהימים, ועוד יש עוד בחור שעובד איתו עם קייקים, עושים טיולי קייקים לתוך הים, זה משהו מקסים, מקסים, מקסים. אנחנו, בשביל ככה להחיות אותנו, אנחנו מפחדים, אני אומר לכם את האמת, אנחנו מפחדים מלעשות את המקום זקן. סליחה, כאילו שלא יהיה זקן המקום ולא להצעיר אותו ואנחנו רוצים להצעיר את המקום הזה ולכן החלטנו לפני 4 שנים החלטנו לפתוח יחד עם עמותת מלח הארץ מכינת, זה התחיל בבנות ועכשיו בנים מכינת בנים שבעצם מכינה קדם צבאית, זאת מכינה שבעצם היא מכינה הטרוגנית כזאת. לוקחים ילדים מכל השכבות, ממש, אתיופים, דרוזים, שכבות נמוכות של ילדים שיש להם מה שנקרא תיקים, לילדים קצת ברמה יותר גבוהה ובעצם שמים אותם ביחד, זה 50 בנים ששמים אותם ביחד. אני חייב להגיד לכם מניסיון, יוצא דברים מדהימים ונפלאים בסוף שנה. הם עוברים תהליך. הם גרים פה? הם גרים פה, הם לומדים פה, הם מתנדבים פה, הם לא עובדים פה. כאילו, את יודעת, יש להם תוכנית סדורה מטורפת, כאילו. הם נפגשים עם דמויות מפתח בצבא, במשטרה, ואפילו חבורה. אם הם היו פה למשל השבת, אז מפגש כאלה איתכם. כאילו, מביאים להם מכל סוגי אוכלוסייה. חברי הצבא בשאיפה שיחזרו ויתיישבו כאן? הלוואי, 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 זאת לא, השאיפה האישית שלי כזאת, אבל זה לא במטרות של מלח הארץ. המטרות של מלח הארץ זה שהילד הזה יצא עם כלים לחיים באמת טובים ועשירים אחרי השנה הזאת. מי מממן את זה? העמותה הזאת ממומנת על ידי כמה גורמים, גם הצבא נותן על כל ילד, גם הילדים משלמים, כאילו, וגם יש כל מיני אנשים טובים בדרך שבעצם תורמים. סתם נגיד רמי לוי כאלה שנותנים פה סלי מזון, ויש אנשים ממש טובים שנותנים ועושים,
לטובת המכינה הזאת, באמת מכינה בעיניי אחת החשובות שקיימות. מה שזאת? אתם נמצאים במצפה שקוראים לו מצפה נמרוד, נמרוד כהן. הוא היה בן של חבר קיבוץ, של חברים, אריה ואסי כהן. אריה הוא, היום הוא ראש המועצה של, תכף ניגע בה, מועצה האזורית מגילות, זה המועצה שלנו. הוא נהרג במלחמת לבנון הראשונה, בין הראשונים שנהרג זה, זה הוא, השנייה שנכנס, הוא הראשון שנכנס עם, עם הזחלן שלו להוציא, לא לעזה, לבנון. ואז... נגמש. בית קפה בנמל תל אביב. לא, זה לא, זה נמרוד אחר. זה נמרוד אחר. אנחנו החלטנו להנציח אותו פה, אנחנו מנציחים את נמרוד, ילד שגדל פה ממש עד גיל 18, אחרי זה הלך למחנות העולים ועשה שנת שירות שם, התגייס לנחל, ולצערנו החלטנו לעשות לו תצפית כזאת. אוהב מאוד ספורט, כדורגל, פעם בשנה אנחנו עושים לזכרו טורניר כדורגל, זה נמרוד שלנו. מה שאתם רואים פה זה שטחים שלנו, אנחנו הגידולים שלנו, אנחנו לא מצליחים לעשות גידולים של נגיד פירות שאוהבי מים נגיד. כאילו, האדמה שלנו מאוד מליחה, ניסינו לגדל פה ענבים, היה בהם איזה מליחות כזאת, משהו באדמה לא עבד, חיסלנו את זה. היום יש בחממות, יש לנו בזיליקום, יש לנו מלונים ואבטיחים. אנחנו בין הראשונים גם במוצר הזה וגם במוצר של התמרים, בין הראשונים נגיד בעולם שמוציאים, אנחנו מרוויחים טוב בשנים טובות. אני ככה שם על השולחן, בשנים טובות אנחנו מרוויחים טוב. בשנה האחרונה ממש על הפנים, התמרים לא, זה לא משהו שהלך טוב. בכל העולם נכנסו לבעיות בחקלאות, במחירות. לא, לא, אבל... בגלל אקלים או בגלל מה? לא בגלל הקליפ, בגלל הקורונה, בגלל... בעיקר שיווק, חבר'ה, בעיקר בעיה של שיווק. המילונים אבטיחים רק בקיץ, זה עונתי, לא? אנחנו מוצאים בפסח. אתה הולך לקנות אבטיח בקילו של כמה? 15, 16, 17 קילו לשקל לקילו. אתה קונה אבטיח ב-80 שקל, מה ש... תגיד לי, אתם משקיעים עם מים מלחים? אנחנו משקיעים עם מים מתוקים. את התמרים? תמרים מים מלחים. לא, מים ממוחזרים, מי ביוב ש... שפגן, מטופלים, מים מטופלים. מטופלים. מי טיפל בהם? עבור לשקדים. כן, חברים, זהו. זה אנחנו, שאלות, אני אשמח. מקבלים חברים? בטח, ברור. בא לך להירשם. אתם רואים פה בנייה של, לשמחתי, בנייה של בנים חוזרים. הבנים שלנו התחילו לחזור, עשו את הלימודים שלהם, התחלו למקום. המקום שלנו מאוד שקט, מאוד רגוע, מאוד כיף, איכות החיים שלנו פה טובה. אם כי יש בעיות של מקומות, של מקום... כן, ממה הם מתפרנסים? מקום צעיר כזה. זאת הבעיה הכי גדולה שלנו, הכי גדולה שלנו, זה ההתפרנסות. עופר וברורי, אנחנו נחזור. סליחה רגע, אתם קיבוץ? כן.